שוחחתי עם יורש העצר של בחריין, הנסיך סלמן בן חמד, שיחה יוצאת מן הכלל, מאוד ידידותית, וחזרנו על העקרונות של הסכמי אברהם, ודיברנו איך אנחנו בעצם יוצקים תוכן מהיר להסכמים בין בחריין וישראל, הופכים את השלום הזה, שלום כלכלי, שלום טכנולוגי, שלום תיירותי, שלום בכל אחד ואחד מהתחומים הללו, ואתם תשמעו על הצעדים המעשיים בקרוב מאוד.